טוב, עכשיו יש לי איזושהי שאלה. זו שאלה עניין של... מי רוצה שאני אקרוא את הנאום של היום עכשיו באנגלית? אז אני חייב להגיד, יש שני אנשים ששמו את הידיים למעלה בזה. אני עושה שני עותקים ואני אביא לכם עותקים בהחלט, שאתם יכולים לראות את זה. רק באנגלית. טוב, אני חייב גם, לראות גנב לי קצת איזושהי תודה, כי רציתי להגיד תודה ל-500 וואט של החבר'ה שעשו את האופניים. חלק מכם לא ראיתם, הם באו פה מוקדם, הם התאמנו פה. אני חייב להגיד שזה היה לי קצת מפחיד. אני חייב להגיד גם כן, ראיתי 1-2 שנפל, נופלים, קמים, ממשיכים. זה מאוד יפה, מאוד מאוד כל הכבוד לכם, שכל הכבוד שבאתם. הפרויקט הזה נולד מאיזה ביקור של דוד ססון, שבא למשרד שלנו ורואה את ספרי הכבוד של קרן קיימת. יש לקרן קיימת ספרים ענקיים גדולים, משנות 1901, מהתחלת קרן קיימת, לפני 120 שנה, והוא רואה את הרשום שם, את הסבא רבא שלו, את עזרא ששון, שהיה רשום שם על התרמה פה לקרן קיימת, ומזה נולד איזשהו עניין, שבשנות ה-20, שהכסף הגיעו לקק"ל, זה הגיעו בסודיות. הם גרו באיראן, ועיראק, והם הגיעו, הכסף הגיעו לפה בסודיות, כי לא רצו בכלל שהשלטון שם לדעת שמישהו בכלל זורם כסף למה שהיה אז, לא מדינת ישראל, אלא ארץ ישראל. זה 28 שנים לפני כמות המדינה. אז הכל היה בשושו. היה לי את הכיף להיות בארכיב הציוני, יומים ולילות, אני חושב כמעט שבוע יומים, אני העברתי עוד כ-600 תיקים, עם חומר, חבל לזמן שאתה רואה, התכתבות וכל מיני דברים, בין המשפחה, בין הכפר, בין הסוכנות אז, בין קרן קיימת, על כל הרעיון שמה יהיה פה, איך הכסף בא בשביל לעזור, להקים פה את המקום היפה שאתם רואים אז. עכשיו, אני גם ראיתי תמונות, יש תמונות של איך נראה כפר יחזקאל, בשנות 22, 21, 22, ואני חייב להגיד לכם, אין כלום של פה. יש איזה בניין קטן, כמה אנשים, סוס, עניינים וזה ככה, ופשוט בשבילי לבוא לפה ולהסתכל על מה שיש פה עכשיו, והצעירים ואופניים, וזה, חבר'ה, זה ציונות. ממש יפה. ממש כיף לי עכשיו להזמין לבימה את המפתח מהמשפחה. זה שעשה את העבודה, עזר להביא את המשפחה לפה, עזר להביא את הכסף מחוץ לארץ, מכל מיני מקורות מחוץ לארץ מהמשפחה. מר דוד ששון, בבקשה תבוא, יחד עם דבורה פוקס, אני את מילים שלכם. אוקיי, שלום לכולם. החלטנו לדבר בעברית, אז אתם צריכים להצטרך להבין את העברית הלא טוב שלי. אוקיי, אז בטח שיש שאלות. למה אנחנו פה? למה דוד עבד כל כך קשה להקים את משהו פה? למה יותר מ-30 משפחות מהמשפחה תרמו כסף לאנשים שאף פעם לא הכירו? אז אני מקווה שאני יכולה לתת קצת עניין שתבינו למה אנחנו פה. אתם כבר יודעים, לפני 100 שנה נציגים של קרן קיימת הלכו לבגדד, פגשו עם הסבא רבא שלי, את הששון, והיה לו, וביחד איתם, את הרעיון לתרום המון כסף ולהקים כפר בארץ ישראל, אהבה של עם ישראל בארץ ישראל, ולהביא את הרעיון לפה. וזה לא רק היה רעיון לתרום את הכסף, הקשר המשיך, וכשהם החליטו לעבור מבגדד לגור באנגליה ב-1922,
זה היה נסיעה של שנתיים. ובחלק במסיבה זה היה להגיע לפה. הם הגיעו ביחד עם המשפחה, עם הילדים, עם אשתו, ובאו לפה. ואני זוכרת את סבתא שלי מספרת לי איך היה. ארץ ישראל לא היה כלום, לא היו בתי מלון, הם היו צריכים ללון אצל איזשהו רב בירושלים. וקרן קיימת באו והביאו אותם לפה, והגיעו לפה, וכמעט שלא היה כלום. היו כמה בניינים בודדים, אבל היה עוצמה של האנשים. היו אנשים עם לב ועם כוח ועם רעיונות ועם רצונות, והקשר הפנימי היה מאוד חזק בין הילדים של עזרא, לא רק עם עזרא, אבל גם הילדים שלו ואנשים פה. היה קשר פנימי, וזה המשיך. ואני זוכרת שגדלתי עם סבתא שלי, עם הסיפורית, ואיך העיניים שלה היו נפתחים, כאילו היא אמרה, וואו, לא היה כלום, אבל הם רצו כל כך. ועם השנים באנו לבקר. סבתא שלי באה, אני באתי בגיל 10, וגם הבאתי הילדים שלי כשעלינו, וגם הבני דודים שלי, ההורים והסבים שלהם גם היה אותו סיפור, והם גם הביאו את הילדים והנכדים של פה. וכל פעם שבאנו היינו קצת מפחדים, איך אתם תקבלו אותנו? כאילו זה סיפור של פעם, היה מעניין אתכם שאנחנו קיימים. וכל פעם שבאנו היה ממש מרגש איך אתם קיבלנו אותנו. אני זוכרת שבאנו פעם עם הילדים ופגשנו את אחד הילדים הראשונים שנולד ביישוב, במושב. וזה היה בשבילנו מרגש ביותר, כאילו הפעם והחווה והעתיד, הכל ביחד. ואנחנו כל כך שמחים להיות חלק ולהמשיך להיות חלק. ובעזרת השם, גם בשנים הטובים יהיו גם חלק. Okay, hello everyone. I'm going to speak in English. I hope you don't mind. סליחה שאני מדבר באנגלית. We've got some family that are zooming in from around the world. If it wasn't Corona, many would come. Also, I've got a South African accent, so it's even more difficult. But in very short, Ezra Sassoon, they moved to Manchester, and then his son, my grandfather, moved to South Africa. And always he had the papers from the Kakao, and he always wanted someone to follow up about the family history. And then he passed it on to my father, and then he passed it on to me. And eventually we made Aliyah 6 years ago to Yerushalayim, and finally we're bringing it to a closure. So I just want to say a quick idea. Tonight is Shabbat, and something about the Torah reminded me of what Ezra did. I just thought I'd share this idea. So when Yaakov was very, very old, living in Egypt, he called over his son Yosef, and he said he wanted to be buried in Eretz Yisrael. It was very, very difficult. He made Shavua, he made him swear, you will take my body and bury me in the land of Israel. And it was very difficult. Firstly, they had to get permission from Paro. And there's always a question about dual loyalty. Are you loyal to Egypt? Are you loyal to another country? But he said, I want to be buried in Eretz Yisrael. Second, it was a very long journey in those days. You had to come a very long way. And thirdly, his children, his grandchildren, they couldn't even visit his kever. But he said, no, he wants to be buried in the land of Israel. And the question is why? Why did he want to be buried so badly in the land of Israel? And I think there's probably many, many answers, but I'll just share two potential answers. The one is he wanted to teach the importance of Eretz Yisrael. It's such an important place, the land of Israel. And the second thing is he wanted to instruct his children in doing chesed. The fact that it was so difficult, it meant it was a big chesed they had to do.
And they say the chesed shel emet, the real chesed, is a chesed you do for people that aren't alive. Because every time you do a chesed for someone who's alive, you think maybe they'll give me something back. But when someone's dead, they can't give you anything back. So it's a chesed of emet. So when his children took his bones, they were doing a chesed shel emet. So maybe Ezra Sassoon, 100 years ago, the Kakal representatives arrived in Baghdad, and he him and his brothers decided to give a lot of money for them. It was a lot of money for them. It was really a quarter of their business, and they decided to give it to Kfar Yechezkel. And it was a very big risk, because firstly, they had personal risk. They were giving money from Baghdad. That's why they had to do it privately, anonymously. And there was also the risk that maybe Kfar Yechezkel wouldn't work. Maybe the whole Zionist endeavor wouldn't work, and they gave a lot of money, but he decided to take that risk. And maybe it's for these same two reasons of Yaakov. He wanted to teach the importance of Eretz Yisrael. It was a time, in the 1920s, it was a different time, but Eretz Yisrael is Eretz Yisrael. He wanted to teach the importance, and he also wanted to do a chesed to his brother who had died without children, and it would be named after him forever, and a chesed to the very brave chalutzim, the great pioneers, where you come from, this unbelievable pioneers who came here in the 1920s or earlier and built this land. We can only imagine. Andy was talking about what's true tzionut, but true tzionut is coming and building the land, especially in those times. So kol hakavod to everyone here and your families. So anyway, that's what he did. And anyway, he was here, funny enough, in 1923 in Pesach, 99 years ago. He visited here. And next year, hopefully after Corona, some of our family will come on the 100th year around Pesach. We'll see you all again. And anyway, it's been a great zchut. It's been a great privilege to be involved with everyone here, with Ronit and Liron. They're unbelievable. I want them to come build for us our house in Jerusalem. They're so lovely, such lovely people, and such wonderful people to work with. And also the Kakal and Andy and Moshe and their team have been amazing. And it's just a big zchut. It's quite a unique thing. After 100 years, we're here again. Our family, the Moshav, the JNF, it's the same team 100 years later. And please God, in 100 years, all of our great-great-grandchildren will come and be here together again.